ברכת הלבנה. למנצח מסמור לדוד, השמיים מספרים כבודל, ומעשי הדב מגיד הרקיע. יום ליום יביע אומר, ולילה ללילה יחווה דעת. אין אומר ואין דברים, בלי נשמע קולם. בכל הארץ יסע קבם ובקצה תבל מילם. לשמש שם אוהל בהם, והוא כחתני יוצא מחופתו, יעשו עסקי גיבור לרוץ אורך, מקצה השמיים מוצאו, ותקופתו על קצותם, ואין אין נסתר מחמתו, תורת ה' תמימה משיבת נפש, עדות ה' נאמנה מחכימת ביתי, פיקודי ה' שרים משמחי לב מצוות אדוני ברא מאירת עיניים, יראת אדוני טהורה עומדת לעד, משפטי אדוני אמת צדקו יחדיו, הנחמדים מזהב ומפזריו, ומתוקים מדבש ונופת סופים. גם עבדך נזהר בהם בשומרם עקב רב, שגיאות מי אבין, מנסתרות נקני, גם מזדים חסוך עבדך על המשלו בי עזתם, וניקיתי מפשע רב. יהיו לרצון עם רפי, והגיון לבי לפניך, אדוני צורי וגואלי. צורי בעולם הזה, וגואלי לעולם הבא, בכל קרני רשעים אגדיה, תרוממנה קרנות צדיק. הללויה, הללו את אדוני מן השמיים, הללו במרומים. הללו כל מלאכיו, הללו כל צבאיו, הללו שמש וירח, הללו כל כוכבי אור, הללו שמי השמיים, במים אשר מעל השמיים, יעלו את שם אדוני, כי הוא ציבה ונבראו, ויעמידם לעד לעולם, חוק נתן ולא יעבור. כאן נסתכל בלבנה כשאומר פסוק, כראה שמך. יראה שמך מעשה צבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת, אדוני אדוננו, מאדיר שמך בכל הארץ. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר במאמרו ברא שחכים, וברוח פיו כל צבעם, חוק וזמן נתן להם, שלא ישנו את תפקידם, ששים ושמחים לעשות רצון קונם פועל אמת שפעולתו אמת, וללבנם אמר שתתחדש עטרת תפארת לעם ושבעתן, שגם הם עתידים להתחדש כמותה. ולפאר לעוצרם על שם כבוד מלכותו, ברוך אתה השם מחדש חודשים. ואומר שלוש פעמים, בסימן טוב תהי לנו לכל ישראל, בסימן טוב תהי לנו לכל ישראל, בסימן טוב תהי לנו לכל ישראל. ושלוש פעמים. ברוך יוצרך, ברוך עושך, ברוך קונך, ברוך בורעך. כשם שאנחנו מרקדים כנגדך, ואין אנחנו יכולים לגבך, כך אם ירקדו אחרים כנגדנו להזיקנו, לא יוכלו לגבנו, ולא ישלטו בנו, ולא יעשו בנו שום רושם. תיפול עליהם אימת, להם הפחד, בגדול זרועך אידמוך כאבן. כאבן אידמו זרועך בגדול ופחד אמטה עליהם תיפול וכך כופלים את ברוך יוצרך שלוש פעמים ואומרים דוד מלך ישראל חי וקיים דוד מלך ישראל חי וקיים אמן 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 נצח, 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 סלע, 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 ועד, ועד, ועד. וכופלים שבע פעמים. לב טהור בירה לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי. לב טהור בירה לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי. <לב> תהור לב טהור ברע לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי. לב טהור ברע לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי. לב טהור ברע לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי. שיר למעלות, שע עיני אל ערים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעים אדוני. עושה שמיים וארץ, אל יתן למות רגליך, אל ינום שומריך, הנה לא ינום ולא ישן. שומר ישראל, אדוני שומרך, אדוני לך על יד ימיניך יומם, השמש לא יקקה, וירח בלילה, אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. הללויה, הללו אל בקדשו, הללו ברכי עוזו הללו הוא בגבורותיו, הללו הוא קרוב גודלו, הללו הוא בתקע שופר, הללו הוא בנבל וכינור, הללו הוא בתוף ומחול, הללו הוא במינים ועוגב, הללו הוא בצלצלת שמע, הללו הוא בצלצלת רועה, כל הנשמה תהלל יה, הללויה, כל הנשמה תהלל יה, הללויה. תנא רבי בישמעאל, אלמלא לא זכו בני ישראל, אלא להקביל פני אביהם שבשמיים, פעם אחת בחודש דיים. אמר רבייה, הלקח נמרין הוא מעומד. רבי חנניה בן הקשייה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה וידיר. וכאן אם יש מניין, אומרים קדיש על ישראל, ולאחר הקדיש אומרים: והיה אור הלבנה כאור החמה, ואור החמה יהיה שבעתיים, כאור שבעת הימים. ביום חבוש אדוני את שבר עמו, ומחץ מכתו ירפא, ותעדי זהב הכסף ולמלבושך שש ומשי ורקמה, סולת ודבש, ושמן אכלת, ותפי במאוד מאוד, ותצלחי למלוכה. ואחר כך אומר לשלושה אנשים שיכול, שלום עליכם, שלום עליכם, שלום עליכם. והם עונים לו, עליכם השלום.